החיים זה כמו סלע. אין במכה אחת. לאט לאט. לאט לאט. שלב שלב. למה? כי כשאתה עושה משהו שאתה לא יכול, כשאתה עושה משהו מעבר ליכולת שלך, אתה נופל לעצבות. אתה מרגיש שאני לא מסוגל, אני עושה בכוח. אני לא יכול ככה. אני לא יכול ככה, שווה עצוב. תזכרו את זה. לא הטיפות עשו חור בסלע. לא העוצמה של טיפה עשתה חור בסלע. ההתמדה של הטיפות עשו חור בסלע. כשאתה שם טיפה על סלע, זה לא עושה, הסלע לא זז לו. וכשאתה שם עוד טיפה, זה לא זז לו. אבל כשאתה מתמיד עם טיפה ועוד טיפה ועוד טיפה, ההתמדה היא בסוף עושה חור בסלע. אתם מתחזקים? אשריכם. רוצים להתעשר? אשריכם. רוצים להיות בעלי מעמד? אשריכם. רוצים להצליח? אשריכם. אבל תדעו לכם, לכל דבר יש שלבים. מה אתה מנסה להיות כמו מישהו אחר? כל הצער של כל יהודי שיושב פה שיש לו צער בחיים, כל אחד שיושב פה ויש לו חוסר וצער, זה רק כי יש לו מחלה אחת. הוא רוצה שיהיה לו, או רוצה להיות מישהו שהוא לא הוא. הוא רוצה ללכת לטייל במקום שחבר שלו אתמול טייל, והוא עוד לא היה שם. הוא רוצה ללכת לאכול במקום שחבר שלו אכל והוא לא אכל שם. הוא רוצה להשיג משהו שחבר שלו השיג ועדיין הוא לא קיבל. על זה אתה בצער, אח שלי. רק בגלל זה אתה יושב ברמה, מרה שחורה. אתה ברמה, אתה כל היום לא טוב לך, למה? כי אתה חי חיים של אחרים. אי אפשר להיות מפקד תחנה, אם לפני שנייה היית טירון. יש לזה שלבים. למה? שאם מישהו יקדם אותך מכה אחת, ישאלו לך שאלות, ישימו לך רגליים. אבל שעברת שלבים, יש לך ביד חזקה. אני נלחמתי כדי להגיע. עשיתי כדי להגיע. אם נפלת פעם לעצבות, זה רק בגלל שאתה חושב שמה שקיבלת לא מגיע לך, ואת מה שמגיע לך לא קיבלת. תבדוק את זה. כמה צריך להתחזק בזה? המכה הכי גדולה בעולם זה עצבות. מי שנפל לזה, קשה לצאת מזה. אתה יודע למה אתה עצוב? כי אתה אף פעם לא מסתכל מה יש לך. אתה מסתכל תמיד מה אין לך. לכן אתה מרגיש שרוף. לכן אתה מרגיש רמה בפנים. אתה יודע כמה אנשים בעולם לא השיגו את מה שאתה השגת? אתה יודע כמה אנשים בעולם אין את מה שיש לך? אבל תמיד העיניים שלך מסתכלות על מי שיש לו את מה שאין לך. לכן אתה חי כמו משוגע מסכן. אין לך חיים. האדם הכי מסכן בעולם, אח שלי, הכי מסכן בעולם, זה מי שלא מסתכל על מה שהשם נתן לו. זה מי שלא אומר תודה על מה שיש לו. זה מי שלא אומר, אבא, השתבח שמולד. נתת לי, ברוך השם שנתת, נתת לי הרבה אבא. תמיד מסתכל מי קיבל יותר ממני. אתה יודע למה אתה עצוב? כי אתה לא שמח מה שהשם נתן לך. כי אתה לא רואה שכל עבודה זה עוד שלב עד המקום האמיתי שתגיע. אתה רוצה בגיל 18 שיהיה לך, מסעדת יוקרה, שאייל גולן וכל החבר'ה אוכלים אצלך פעם ביומיים, זה מה שאתה רוצה. אתה רוצה לפתוח עכשיו מאפייה שכל הקמח בארץ יהיה אצלך שם. מתי אתה משוגע אתה? אין לך אמונה. בחיים זה שלב שלב. מה חשבת? מה חשבת? אם השם רוצה להצליח אותך, יצליח אותך. אם השם רוצה לתת לך, הוא ייתן לך. אם השם חושב שאתה ראוי, אתה תקבל. מה אתה חושב שהקדוש ברוך הוא פראייר? תפסיקו להסתכל במה אחרים טובים, במה אחרים מצליחים, ומה אחרים מקבלים. כשאתה תפסיק להסתכל, אני אומר לך, יהיו לך חיים. סוף סוף תחיה. כי אז תוכל להסתכל מה השם נתן לך. לא נופל לעצמות. לא נופל לעצמות.
יש לך את העבודה שלך תתמקד בה, יש לך את הכישרון שלך תתמקד בו, יש לך את השלבים שלך תעבור אותם. אתה רוצה לדלג? אתה תיפול. אתה רוצה מכה אחת לבלוע את הבגט? אתה תיחנק. אל תרשו לעצמכם ליפול לעצמות אחרי השיעור הזה. אל תרשו לעצמכם להיות עצובים יותר, בבקשה ממכם. אל תרשו לעצמכם להיות באיזה מראה שחורה. אל תרשו לעצמכם ליפול להגיד, אני לא שווה, אין לי, לא קיבלתי, לא. אבא, תודה על מה שיש לי. אבא, תודה רבה על מה שנתת לי. אבא, תודה רבה על מה שהעברת אותי. אתה רוצה להגיע לעוף רחוק? בחיים אל תסתכל על אף אחד, ואל תנסה ללכת למקום שהוא הלך. ברגע שאתה תסגור את הרגליים מלקנה בו לאן הוא הלך, ותסגור את העיניים לקנה למה שהוא רואה ולאן שהוא הולך, אתה תעוף יותר רחוק ממנו. אתה תהיה כמו מלאך.